איך מתקנים את המחשב חלק 2. מה מאוורר עושה רעש? סימן שיש לך מה מאווררים, מטומטם. לא, אם המחשב עושה רעש, סימן שיש בעיה באחד המאווררים. פותחים ועוצרים אותם בעדינות אחד כשהמחשב פועל. ככה אנחנו נדע, כשהרעש יפסיק, נדע איזה מאוורר מקולקל. לאחר מכן נחליף אותו, אחרי שגילינו שזה המאוורר הזה, אנחנו יודעים, יש שתי סוגי גדלים. יש גודל 8 ויש גודל 12. אנחנו רואים שזה הקטן, שזה ה8. לאחר אנחנו מביאים מאוורר חדש, הוא עולה בערך 20-30 שקל. אם תלכו לטכנאי, זה יהיה לכם 100-150 שקל על העבודה. לכן תלמדו. פה אני מלמד אתכם. אתם מוצאים את 4 ברגים, למרות שאפשר לשים גם 2. המאוורר לא יברח לשום מקום, אתם לא צריכים. טוב, אחרי שפירקתם אותו, אתם כמובן יודעים שהוא הולך לחשמל. והחשמל המחשב מקבל מהספק כוח. לכן אתם תפרקו את זה פה ככה. אפשר לזרוק אותו לפח, שלא תחשבו שאם תשמרו אותו תרוויחו כסף או משהו. טוב, אנחנו מביאים את המאוורר החדש. כרגע אנחנו לוקחים מאוורר יד שנייה עם מחשב אחר, כי לבן אדם יש 2 מחשבים והוא רוצה לחסוך כסף. הוא רוצה לחסוך את 30 שקל. יש מדבקה. עכשיו שמים את המדבקה לכיוון הדופן הפנימית, ככה. כשהוא שואב אוויר מפה, מוציא לכאן. אנחנו לא רוצים שהוא יכניס, אנחנו רוצים שהוא יוציא. זה מוציא, נותן לו, מוציא. יש פה תהליך, הכל מסודר. שוב, המאוורר מוציא אוויר חם, והוא דוחף את זה החוצה. אנחנו לא רוצים שהמחשב שלנו יתחמם. פה נמצא עוד מאוורר שגם אתה יכול להוציא, יכול להכניס. אבל מפה בדרך כלל, תראה להם פה את המאוורר הגדול, שהוא מכניס את האוויר הקר. תראה להם מפה. מפה, מלמטה משה. תעשה אור עם הפנס, כי הם לא רואים. אתם רואים? שם, זה מאוורר 12. זה מה שהתכוונתי לפה, יש כזה פה. זה המאוורר. אז הוא מכניס טוב, למדתם הכל, עכשיו אנחנו צריכים לסיים את העבודה. אנחנו לוקחים שוב פעם את המברג, ואנחנו נשים רק 2 ברגים, כמו שאמרנו. מברג פיליפס, זה ברור. לא, אנחנו לא מדברים עם... טוב, אתה צודק, אנחנו צריכים להסביר לכולם. אז גם אתם בבית, תיקחו את המברג ותעשו בדיוק כל שאני עושה. פשוט תבריגו. זה כזה קל להבריג, שיש לך מברג טוב. אנחנו נצמיד את זה פה ככה, אנחנו בעבודה מקצועית. פה אנחנו בתנאי שטח לא הכי נוחים, אתם צריכים לבוא למעבדה שלי. אני עושה בשני וחמישי קורסים לצעירים. אתם תוכלו לראות בדיוק שם איך אנחנו מחליפים נוחים, מחליפים דיסק קשיח, פותרים בעיות וגם בעיות תוכנה. הכל אנחנו עושים. אנחנו עוד מעט ניתן חוות דעת על המחשב הזה. תחשבו לי בינתיים מה זה הכרטיס מסך שלו. כשאתם שמים את 2 הברגים, תחשבו קצת בחוכמה, תשימו אותם באלכסון, כן? לא תשימו אותם אחד ליד השני, באלכסון. קצת חוכמה, לא הרבה. תיקון מחשבים לא דורש הרבה חוכמה. אתם גם לא חייבים לדעת אנגלית, שלא יטעו אתכם, אתם לא צריכים לדעת אנגלית. פשוט לבוא וללמוד, אתם לא צריכים אנגלית. מי שאומר לך שאתם צריכים אנגלית, סימן שהוא לא מבין כלום. ברור שאתם צריכים לדעת ABCD. ולקרוא. ואם יש לכם בעל במחשב ולא הצלחתם לסדר, חייגו אל 0257123446. תגיד להם את זה שוב. 0257123446. והמוטו שלנו, המחיר נמוך מדי. נמוך! בטח שנמוך! לוקחים 50 שקלים פלוס מחשב. עכשיו אין לנו שום רעש מהמאווררים. יום אחר נלמד אתכם עם המאוורר של הספק כוח עושה רעש. אתם לא חייבים להחליף ספק כוח, פשוט חייגו אלינו. 02, 571, 23, 46. או לטלפון הישיר שלי, שזה משה? 052-683-1048. פנויים תמיד. 24 שעות אתה עונה. יש לנו מענה קולי, מענה ממוחשב, והכל במחירים אטרקטיביים במיוחד לכם. הכל בשבילכם אנחנו עושים. הכל בשבילכם, למענכם ובשבילכם. צלצלו אלינו. בואו נתקשר לעוד לקוח מרוצה. כן, המחשב שלך מוכן.
כן, החלפנו לך את המעברים מהמחשב הישן. כן. מה המחיר? נו, אתה יודע, הכי זולים. נו, כמה הציעו לך? 200? אצלנו אתה תשלם רק 100 שקל. כולל ספק? כן, כולל ספק כוח. כן, כולל עבודה. עם המעברר, רק כל בסדר. טוב, תבוא אלינו. ביי ביי. הוא בא. טוב, הכל פה מצוין. סיימנו את העבודה להיום. תעלה